שלום! מה שלומכם? מה זה, לא אכלתם ארוחת בוקר? מה שלומכם? וואו, זה היה חזק. נעים מאוד, קוראים לי טופי, אני השדון של מעיין. אז בואו נקבל אותה במחיאות כפיים סוערות. קבלו את מעיין! מעיין, מתוקה, מעיין, מתוקה, מתוקה כמו נשיקה, שובבה ומצחיקה, אני מעיין. הצטרפו אליי לעולם הטוב, עולם מלא קסם וגם צחוק, כל דקה מתוקה, ואני מבטיחה שלא תרצו אף פעם לעזוב. העולם שלי לא נמצא רחוק, עולם שבו כל דבר מתוק, פה כולם חברים ורוקדים ושרים, עולם שאי אפשר לא לאהוב. הכל בסדר עם השק ועם מה שיש בתוכו. אנחנו הולכים לעשות כאן מתוק מתוק ושמח לכל הילדים. בואו נרים ידיים למעלה, נעשה שמח, מחיאות כפיים. אני לא מאמין שאני הרסתי את הכל, ועוד כל זה ביום באיזה יום? טופי! אני יודעת איך אני ארגיע אותו. צחוק מתוק, מתגלגל, מתגלגל, מתבלבל, מתבלבל, מתגלגל על הלשון. צחוק מתוק, מתגלגל, מתגלגל, מתבלבל, מתבלבל, מתגלגל על הלשון, על הלשון. איזה כיף, טופי, איזה כיף לצחוק. מי אמר שרק סוכריות יכולות להיות מתוקות? גם המילים שלנו, ילדים, גם המילים יכולות להיות מתוקות. מילים מתוקות, מילים מתוקות, עושות את היום הרבה יותר טוב. מילים שנותנות הרגשה נפלאה, תודה, סליחה, בבקשה. מילים מתוקות, מילים מתוקות, עושות את היום הרבה יותר טוב. מילים שנותנות הרגשה נפלאה, תודה, סליחה, בבקשה. כשאתה מבקש ממישהו, סליחה, או אומר למישהו תודה, או בבקשה, אתה מיד משמח אותו, ואתה הופך אותו למתוק יותר. ותודה גם לכם ילדים, שגם אתם חברים שלנו, ותודה במיוחד על זה שהפכתם לנו את היום הזה ליום הכי מתוק שיש. כי מתוק, ילדים, זה לא רק טעם, מתוק זו דרך חיים. כולם מוזמנים לקפוץ גבוה, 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 גבוה. בסיבה! תשאל את הילד, הכת שיצא עם אביו ברחוב לדייל. מתוק לו, ולו רק בגלל אותה סוכריה על מקל. תשאל את מוכר הפירות שבשוק שדבר לא מכר כל היום. בכל זאת מתוק לו, בכל זאת מתוק לו, בכל זאת מתוק לו, ולו רק בגלל מנת הבטיח אדום. מתוק, מתוק, הוא טעם בחיים, אם רק יודעים כיצד לטעום, אם רק יודעים. מתוק, מתוק, בלי למה, איך ואם, אם רק יודעים, אם רק יודעים, מתוק לי, מתוק לי, מתוק לי, מתוק לי, מתוק לי, מתוק לי, ולו רק בגלל שזה סתם בוקר יפה.